מדי תוכנית אנחנו מזמינים לאתגר המרצים שלנו מישהו או מישהי שילמד או תלמד אותנו משהו חדש בשתי דקות. היום יאקי דיין ילמד אותנו מהי דיפלומטיה מעשית. יאקי, צא לדרך, הבמה שלך. דיפלומטיה במאה ה-21, מהי? עד כמה השתנתה בשנים האחרונות? והאם בכלל צריך דיפלומטיה? אנחנו חיים בעידן של רשתות חברתיות, אנחנו חיים בעידן שבו כל אחד יכול לדבר עם כל אחד, אנחנו חיים בעידן שבו טלפון ממישהו למישהו יכול לפתור כל דבר. אז האם עדיין צריך את אותו דיפלומט, את אותו מתווך, את אותו אחד שייצג, אם זה מדינה או ארגון? ואם כן, מה ארגז הכלים שדרוש לאותו דיפלומט? היום הדיפלומט שונה מאוד מהדיפלומט של המאה ה-20, שונה מאוד בשנים האחרונות. היום הדיפלומט צריך לדעת להופיע מול קהל. אם בן אדם לא יודע להופיע מול קהל, אם אתה לא יודע לבנות את המסר שלך, אם אתה לא יודע לרכוש את אמון הקהל, להציג את הנושא, לבנות אותו, לא תוכל להיות דיפלומט. לא כל אחד יכול להיות אובמה, לא כל אחד צריך להיות אובמה, לא כל אחד יכול לנאום כמו אובמה, אבל יש דרכים לבנות נאום נכון. יש דרכים להופיע מול תקשורת. אם אתה לא יודע לבנות את המסר שלך נכון, אם אתה לא יודע להעביר אותו בזמן קצר, לא תוכל לייצג את המדינה שלך, לא תוכל לייצג את הארגון שלך. היום נדרש מכל אחד וכל אחד להיות הרבה יותר תקשורתי, הרבה יותר ורבלי, לדעת להעביר את המסר. דיפלומט צריך לדעת לנהל מסע ומתן. כל אחד שנכנס לחדר צריך לדעת לנהל מסע ומתן. אם זה מסע ומתן על אוטו, או אם זה מסע ומתן על הסכם שלום. אבל אם אתה לא יודע לנהל מסע ומתן כמו שצריך, אתה מתקשה להיות דיפלומט. ולכן, בעידן שבו יש רשתות חברתיות, ויש הרבה אמצעי תקשורת שבהם אפשר להגיע ישירות לקהל, עדיין צריך את אותו בן אדם, אותו בן אדם שמכיר את התרבות, אותו בן אדם שבקשר ישיר בבן אדם לבן אדם יודע להעביר את המסר. אבל בשביל לדעת להעביר את המסר, הוא צריך לדעת לעשות את זה נכון. הוא צריך לדעת לבנות את המסר, הוא צריך לדעת להופיע בפני תקשורת, אם זה דיפלומט או אם זה כל אחד בכל ארגון שהוא, בכל מקום שבעולם, הדיפלומטיה היא מקצוע חשוב.